שבת שלום לכם, אנחנו עם עוד רגעים גדולים בספורט הישראלי, והפעם משחק גמר גביע המדינה בכדורגל בין ביתר ירושלים למכבי תל אביב משנת 1979, צפייה מהנה. השריקה לפתיחה. מכבי תל אביב בחולצות הכהות, תשחק מימין לשמאל. בני טבק עם הכדור. להתקפה הראשונה של מכבי שולח קדימה את קצב. מנסה להעביר כדור רוחב. קצב יאבק עם קירת. וקרן. כבר בשניות הראשונות. עם כדור הקרן רץ משה שווייצר. הוא בועד ברגל שמאל. קצב. הצליח להעלות את הכדור. עדיין ברחבה. ועכשיו ביתר יוצאת להתקפה. אלי מיאלי עם הכדור. מחכה לעזרה. מלמיליאן ממתין למסירה באגף שמאל. מיאלי משתהה ועכשיו המסירה. מלמיליאן חבוש עדיין ברגלו הימנית. יגאל גרובר מספר 6. אל נוימן הקפטן. שלמה קירת מספר 7. מסתבך קצת ונבלם. הכדור חזר אל ג'אנו מספר 5. יוסף חכם המגן הימני מספר 2. טוב לנוימן. רמי ממתין קרוב אליו. עדיין נוימן הכדור. יש לו שליטה טובה בכדור לשחקן הזה. עדיפה של סלימן. קירת אל משה כהן. שמו קירת. כדור מדויק אל נוימן. מפלס לעצמו דרך, עובר את קצב. וקצב בסופו של דבר השתלט על הכדור הזה. אבי כהן במשחק האחרון במדי מכבי תל אביב. מסירה נעצרה אצל קירת. פרץ הצליח למסור, עכשיו כהן מספר 5 מחכה לעזרה. מגיח גרגיר מספר 12. שולח את שווייצר טוב. ושווייצר נבלם לחוץ. הכדור של שווייצר. משה כהן נגח. ישר לרגליו של שפיגל. הגדול אל ירושלמי. הבלם מצטרף עכשיו להתקפה. מסירה טובה את שווייצר, יכול לבעוט לשער, מחפש עמדה ברגל שמאל, ומזרחי ידף. ביתר ירושלים יוצאת להתקפה מתפרצת, אבל ההתקפה הזו של מכבי תל אביב שראינו יכולה הייתה לעלות לבשער בקלות רבה מאוד. כי שווייצר היה מוצא עמדת ביתה קצת יותר נוחה. שלמה קירת עם הכדור אל ג'אנו. עדיין לא רואים את ההתקפה של ביתר. בלו נגח. משה כהן. אברהמי מספר 17. אל כהן מסירה לא טובה ועדיפה של קצב. אל טבק 15 ינסה לעבור במהירות את קירת. עכשיו ג'אנו בא אליו וג'אנו מתקל נקי לחוץ. הפרשן שלנו במשחק, ניסים קיביתי. יש לי רק משפט אחד לומר בשלב זה, שנראה לי כי מכבי הרבה יותר החלטית, פחות עצבנית, נכנסה לתנופה מיד, ביתר עדיין עצבנית, הססנית, וזה עלול להיות באוחריה בשלבי הפתיחה. אורי, שמאלה! ושווייצר מוציא כדור חוץ, אל קצב. בחזרה אל שווייצר, הרמת דגל לחוץ. יוסי מזרחי בשער ביתר החלים לגמרי מן הפציעה שלו שנפצע בספרד. יוסי מזרחי כמעט בעט את הכדור הזה אליי. אני
אני מקווה שלא עשיתי עין הרע ליוסי מזרחי במה שאמרתי, עכשיו הוא נראה פצוע. ננצל את ההפוגה הזאת כדי לציין משהו שלי הוא די צורם בכל אופן. התלבושות של שתי הקבוצות, יש כאן התנגשות מאוד אומללה של צבעים. לשתי הקבוצות אמנם בצבעים שונים כביכול, החולצות של ביתר הן הצהובות הבהירות של מכבי הכחולות הכהות, אבל במגרש עצמו יש תערובת של צהוב וכחול. אלה הם הצבעים הדומיננטיים בתלבושות הללו, וזה בלבול מוחלט, קשה להבדיל בין השחקנים ובין הקבוצות. אולי בטלוויזיה יותר קל לכם, כיוון שאתם רואים את זה בשחור לבן. אבל כדאי שיתנו את הדעת להבא בתכנון המשחקים האלה, כדי שלא יהיו, לא תהיה התנגשות צבעים אומללה כזאת. ובשלב הזה יוסי מזרחי מקבל טיפול. לא הספקנו לראות אם נפגע עכשיו, אני לא ראיתי ש... מישהו פגע ביוסי מזרחי, או שהייתה לו סיבה להיפגע. על כל פנים, כדור החוץ שהוציא היה מכוון לחוץ בכוונה כדי לעצור את המשחק. הנה עכשיו התאושש. נימא, סליבן, סליבן, יאני! מי לוקח אותו שם? אברהמי! בוא קח את הליבן שם! הגדול של פרץ. הלאה, הלאה, שימו לב, שימו לב. גיורא, גיורא, פוטי! יגיר. אנחנו שומעים גם את קולות השחקנים, הקוראים זה לזה, סלימן, מנסה להחליט כיוון, לא מצליח. ועדיפה לא טובה של לזולאי, ועכשיו יש לו הזדמנות לתקן. הגדול של יגאל גרובר. מסירה לא מדויקת, עכשיו שפיגל מספר 11 נתן לעצמו מקדמה קצת ארוכה, והוא עכשיו ניצל טעות של ג'אנו שהתנגש את הנמכירת. הזדמנות לפרץ, והכדור בחוץ ממצב אידיאלי ממש. ויקי פרץ יכול היה עכשיו להבקיע בקלות רבה מאוד, היה לו המון זמן, היה לו שטח, והכדור היה בדיוק במקום הנכון, ויוסי מזרחי מתפלל לגומל. בלו נגח. הברעה של גרובר. יגיר ליד הכדור. אל שפיגל. סלימן. פרץ. השתהה מדי, הכדור חזר אל גרגיר. אל ירושלמי. מסירה לא טובה. קירת נאבק עם קצב וקירת משחרר. מלמיליאן עם הכדור. והפעם השנייה במשחק שהוא נוגע בכדור וטועה במסירה. פרץ השתלט על הכדור טוב. ניסה למסור, לא הצליח. שפיגל משחרר את שווייצר. מכבי תל אביב באמת הרבה יותר נמרצת בינתיים. הכדור אל פרץ. הכין לעצמו מצב בעיטה והוכשל על ידי ג'אנו, והכרטיס הצהוב הזה לויקי פרץ לאחר בעיטה שבעט ביצחק ג'אנו בעקבות העבירה הזו. זו דוגמה קלאסית של שחקן שמגיב על תיקול חריף. פרץ לא היה צריך לעשות את מה שהוא עשה, אף על פי שהתיקול של ג'אנו באמת היה חריף מאוד. הוא נכנס בו בקצות הרגליים בכוונה, אבל שחקן מנוסה כמו פרץ הרדת שלא מגיבים בצורה פראית שהוא הגיב, והוא קיבל כעת התראה, כרטיס צהוב. ייתכן ששניהם קיבלו, אני לא בטוח, אבל פרץ היה יכול לחסוך לעצמו את התענוג הזה, מפני שזה יכול להיות מסוכן אם יקבל עוד כרטיס צהוב אחד הוא בחוץ. הנה אנחנו רואים את האירוע הזה שוב. הנה כאן פרץ עם הכדור, ג'אנו באמת נכנס חזק מאוד. לא הספקנו לראות בהילוך החוזר את החוותה שחוות פרץ בג'אנו, על כל פנים כרטיס צהוב לשניים. עוד אחד, עוד אחד, ביאלי לשיר!
ביתר ירושלים סדרה לחומה, שמכבי תל אביב מסדרת את הכדור החופשי, הכין את הכדור מול החומה הזו. משה שוויצר בשער מזרחי, שמאלה ימינה, שמאלה ימינה, הנה כך רואה מזרחי והביתה, הכדור בקרב. יהודה קצב מכין את כדור הקרן. רבי ירושלמי הצליח לנגוח ומזרחי קלט. רובי עם הכדור. עדיין לא רואים בביתר מסירות מדויקות, עדיין אין ניסיון לפתח התקפות רציניות, ועכשיו עבירה לזכות מכבי. הכדור של שפיגל. שפיגל נבלם על ידי משה כהן, הכדור בחוץ למכבי. לגיורא שפיגל זהו הגמר החמישי. האחרון היה בשנת 1970, אז ניצחה מכבי תל אביב את נתניה 2-1. קצב. נגיחה לא רצונית כל כך. עבירה. העבירה של קצב. מלמיליאן עם הכדור. אל אברהם. ושוב עבירה. אני לא זוכר שראיתי כל כך הרבה עבירות במשחק כדורגל בכל כך מעט דקות. עצבנות של שתי הקבוצות. מלמיליאן אל אזולאי, השתהה מדי וזהו קצב והוא משתחרר טוב. פרץ. כדור של מכבי תל אביב. שם מכבים, מנו שוורץ והכדור אל אבי כהן. פרץ אל ירושלמי, מספר 4. טבק. שפיגל מפלס לעצמו דרך. קצב מחליף כיוון טוב מאוד אל שוויצר מול יוסף חכם. נבלם. מלמיליאן אל חכם, הכדור בחוץ לביתר. שלמה קירת עם הכדור. היה פעם חלוץ, הפך לבלם, אחד ממצטייני הליגה. פלו אל קצב, 14. ויקי פרץ חופשי, יש לו דרך ללכת. מצטרף עכשיו גם אבי כהן והכדור שלו, וכהן נבלם על ידי אזולאי. סלימן עכשיו, שוויצר אחורנית אל בלו, מספר 3. אבי כהן, גרגיר, פרץ חופשי, כל מסירה זוכה לעולה בקהל. אבי כהן עם הכדור, מחליף כיוון לעבר פרץ, יכול להגיע אל הכדור הזה, יכול לשלוח אותו לרוחב, והכדור חמק מטבק. עבירה של גרגיר על דני נוימן. עטיפה של בלו. עושה רושם שביתה ירושלים מבולבלת כדבאי. הכדור אל קצר, מחזיר לשוויצר. השופט עצר כי הייתה עבירה. גרובר. שפיגל חטף קירה פתקן. חכם אל גרובר. נאבק עם שפיגל לכדור של משה כהן, מספר 16. אברהמי עכשיו עם הכדור. וכאן מתרגמת. אברהמי עובר ונבלם שלא כחוק על ידי אורי סלימן. המיליאן בא להרגיע קצת את הרוחות.
זו הייתה מכה במקום שכואב, וגם הנשימה נעתקת עם מכה כזו בבטן. ביתה לא ישירה. השופט אשכנזי מחכה שהחומה תתרחק קצת. מלמיליאן ליד הכדור. אברהמי גם הוא שם. זה תרגיל שחוזרים עליו באימונים. ואל נוימן, ונוימן מפתיע! נוימן הבקיע שער מפתיע מאוד. הנה כך זה קורה בכדורגל. מלמיליאן את נוימן, הצמד חמד. נוימן יודע מה לעשות עם כדורים כאלה, והוא הפתיע את כולם. שעובדים כל כך הרבה זמן ביחד, מתאמנים, מכירים אחד את השני, זה מה שקורה, וההטעיה המושלמת הזו עבדה. ניסים. זה שער שהזכיר מאוד את השער שהוא כבש נגד ליברפול בשבוע שעבר, גם כן בחצי יעף, אמנם לא מביתת עונשין כפי שאנחנו רואים כאן, הכדור הגיע אליו שם מכיוון השער, אבל אותה ביתה, באותה רגל, באותה זווית. הנה כך, מכבי תל אביב לחצה, ביתר ירושלים מוליכה 1-0. עכשיו ביתר תהיה יותר רגועה, מכבי תל אביב קצת יותר מתוחה. נראה איך ישפיע הדבר על משחקן של שתי הקבוצות. ולא נגח. שפיגל נאבק וקירת הפסיד את הכדור לשווייצר. פרץ ממתין למסירה, הכדור שלו. ג'אנו בא אליו, עובר את ג'אנו, עכשיו הצליח למסור לרוחב וקירת נמצא שם כדי להרחיק לחוץ. הכדור אל אבי כהן. גרגיר, בלו, פרץ. עד כאן זה הולך יפה. קצב אל פרץ, ועדיפה של חכם לחוץ. כדור חזר אל טבק. מנסה דרך המרכז, מלמיליאן חטף את הכדור, זהו סלימן עכשיו. ומלמיליאן לחוץ. למי מוסרים? למי מוסרים? אל אזולאי. ועכשיו קצב. נבלם, הכדור חזר לאבי כהן. שקט לגמרי. אל פרץ. והמסירה של פרץ לגולדנברג לא הייתה מדויקת, ולא שם כדי לנסות ולתקן, ואברהמי חטף את הכדור והולך קדימה. ביאלי ממתין למסירה שלו, אברהמי הולך לבד, נותן לפה מקדמה, יכול להפתיע, והכדור הולך לשער! יוסי אברהמי! הוא עשה את זה לבד, הוא עשה את זה 100% לבד, והכי משכנע שיכול להיות בעולם. עכשיו אי אפשר לקחת את הניצחון מביתר ירושלים, והנה הפריצה של אברהמי, כל הדרך, שניים אחריו, גם שוורץ יצא, והכדור טייל למקום הנכון. אם היה צריך חותמת כדי לקבוע את הניצחון הזה, בא יוסי אברהמי והעניק את החותמת. דבר כזה קורה כמובן לעתים קרובות, בשעה שקבוצה תוקפת מטילה את כל כוחה בהתקפה, היא חושפת את ההגנה, אבל אינני רוצה לגרוע מן המבצע היוצא מן הכלל של יוסי אברהמי, שבהתמדה ובהקשנות החזיק בכדור, הוא יכול היה למסור, הוא אפילו לא חשב למסור, הוא ידע שהוא הולך לבד אל השער,
והיה כתוב על, על הכדור שהוא שחרר שער מהרגע שהוא עזב את הרגל. כל הכבוד לשחקן הזה, ועכשיו נראה לי שבאמת, אמנם ראינו משחקים משתנים גם בדקות האחרונות, אבל נראה לנו שהתוצאה חתומה. שבע דקות לסיום המשחק. ביתר ירושלים 2, מכבי תל אביב 0, פרץ ברחבה מול ג'אנו. ג'אנו עדף, והכדור חזר אל סלימן. יכול לשלוח כדור רחב, הצליח להעביר אותו, ושער! שער של פרץ. עכשיו שבע דקות לסיום, והאם אנחנו חוזים בהצגה חוזרת של הגמר האנגלי. דיקי פרץ צמצם ל-2-1. השער הזה שייך גם לאורי סלימן, שעשה עבודה של קיצוני עכשיו כמו שצריך. הנה הפריצה של סלימן, תוך ריצה הצליח להעביר את הכדור, ופרץ לא התבלבל, 3-4 מטרים מן השער. האם נזכה כאן למה שקרה בוומבלי? השער של מכבי הצדיק את מה שטען כל הזמן בוב פייזלי מרגע שהוא עלה והצטרף אלינו כאן בעמדת השידור. הוא אומר שמכבי איננה מנצלת את האגף הימני בכלל, היא צריכה לשחק יותר ימינה על הקו ולנצל כדורים ארוכים אל המרכז. והשער אמנם בא מהתקפה מימין, וייתכן שעכשיו הם יחזרו על המבצע הזה. נראה כעת עם מכבי קבוצה גברית. טבק בא אל הכדור, ג'אנו עדף, וסלימן בא אל הכדור הזה. מעביר לכיוון גולדנברג, קירת נגח, ולא בא אל הכדור, וגולדנברג זכה בו. גולדנברג הולך עם הכדור אל אבי כהן, ומזרחי קלט. מה שלא עשה בני טבק באגף הימני עשה סלימן. אברהמי מנסה שוב, והפעם שוורץ במקום, והכדור אל סלימן מספר 16. עכשיו שומעים את אוהדי מכבי תל אביב. הכדור אל שפיגל, בלו עלה לשחק עכשיו באגף שמאל לכדור הזה אליו. פנימה אל קצב במצב טוב, קצב יכול לראות, מעדיף למסור אל דיקי פרס, חופשי, מחפש דרך אל השאר, נעצר אצל אזולאי. התקפה מתחילה שוב אצל גרגיר מספר 12, אל אבי כהן, בחזרה לבלו, אל פרץ, קצב, אל סלימן. סלימן מול אזולאי, כדור פגע באזולאי, וסלימן השקיע הרבה מאוד עבודה. קצב קיבל את הכדור, שפיגל, כדור חזרה אליו, מעביר אותו שמאלה, בני טבק עם הכדור, לא יכול לבעוט, והוא הכין את הכדור לגולדנברג, וגולדנברג לא היה מוכן. ארבע דקות לסיום המשחק, ויוסף חכם יקבל טיפול. Well, it looks as though, I don't know, how long is it to go now? 3 minutes right away. Gone the way of life. Begin the game in the second half, and then they get the counter-attack and get the second goal, which I think just about clinched it. Maccabee's still pursuing the course of equalising, but I'm afraid time's running out now. ובכן, מר פייזי פחות או יותר סותם את הגולל על סיכויי מכבי תל אביב לנצח במשחק הזה. הוא אומר שהמשחק הזה התנהל ועומד להסתיים כפי שנתנהלו והסתיימו משחקים אחרים רבים שהוא ראה בחייו. והתקפה מתפרצת, התקפת נגד אחת של ביתר, אחרי שהיא הייתה לחוצה במשך כל המחצית, שער, וזהו זה כמעט פחות או יותר. גולדנברג עם הכדור אל אבי כהן, קצב אחורנית לשפיגל,
כדור לעבר גולדנברג, עלה לנגיחה, לא הגיע אליו, ועכשיו מיאלי, מספר 9. כדור מדויק מאוד אל אברהמי. אל מלמיליאן, מפתח התקפה. אברהמי באגף ימין, רץ מהר, צריך להיזהר מנידל ושם גרגיר. שפיגל עם הכדור, לעוד התקפה למכבי תל אביב. קצת למעלה משתי דקות, בלי זמן פציעות. הכדור אל פרץ, באגף ימין חופשי. סלימן צריך לפתוח לו את הדרך, הוא עושה זאת, וקצב לא היה עירני מספיק כדי לקבל את המסירה. מיאלי עם הכדור. נוימן עכשיו התעורר והוא במרכז ההתקפה. הכדור אל אברהמי שאף אחד לא שומר עליו. נוימן. משה כהן מאחור, מספר 16. אל אברהמי. מיאלי מחליק את הכדור והרמת דגל לנבדל של נוימן. אין שער. נבדל. אין דבר, אומר נוימן. אני מוכן להחלטה הזו. דקה אחת לסיום המשחק. ביתר ירושלים 2, מכבי תל אביב 1. פרץ עם הכדור. עכשיו אין זמן. אבי כהן. אל פרץ, ופרץ במצב טוב. הולך אל הקו. צריך למסור. ונגיחה של טבק. וקירת ברכי. זו הייתה... זו הייתה הזדמנות שחוזרת פעם אחת בהרבה שנים, והיא עבדה. הייתה הכשלה וכדור חופשי עכשיו למכבי תל אביב. כשלא הולך, לא הולך, ומכבי תל אביב תוכל את עצמה שהיא לא ניצלה את ההזדמנויות שנקרו בדרכה במחצית הראשונה. אבל יש עוד הזדמנות אחת, עוד בעיטת עונשין, הנה הצירה היפה של מזרחי בהרחקה של קירת. ההזדמנות האחרונה עכשיו ממש של מכבי תל אביב מהבעיטת העונשין הזאת, ומעניין אם נראה הערכה או שהתוצאה תישאר 2-1 והגביע יעלה לעיר הבירה. עכשיו תם הזמן החוקי. משה כהן מתושש, הנה נוכל לראות שוב את ההחמצה הזו, אם אפשר לקרוא להחמצה. הנגיחה של טבק הייתה טובה, הוא היה בטוח שהכדור ילך לשער. כדור חופשי למכבי תל אביב, וההזדמנות האחרונה לגיורא שפיגל איבד. ביתר קדימה לעמדת נבדל, ירושלמי נגח, ואין מי שימשיך, ואז אולי יכול להרחיק את הכדור הזה אל האוהדים. אשכנזי מתכונן לשרוק. עוד לא. סלימן יוציא את כדור החוץ. ועוד הזדמנות לטבק, והוא החמיץ אותה. עכשיו השריקה לסיום, וזה נגמר. ביתר ירושלים 2, מכבי תל אביב 1, והגביע נוסע לירושלים. אם רציתם לנסוע לירושלים היום, אולי לא כדאי לצאת עכשיו לדרך, כי אתם תתקעו בפקק אדיר, שיירה עצומה של אוהדים שתעלה לירושלים ושירה בליבה. ושחקני מכבי תל אביב יורדים, הם החמיצו את הגביע, אולי אפילו בשתי הדקות האחרונות של המשחק. ניסים קיביטי. אינני מתכוון למצוא כאן סייר להזזל, ובאמת זאת לא כוונתי, אבל אני משוכנע, וגם בוב פייזלי אמר את זה לכל אורך המשחק, שבני טבק, שכבש את כל השערים, שכבש שערים בכל אורך התחרות עד עכשיו, בכל הסיבובים, היה יכול לנצח את המשחק הזה לפחות 3 פעמים למכבי תל אביב. אני חושב שמכבי שיחקה משחק טקטי לא נכון במחצית השנייה. היו צריכים להיות חילופים נוספים של שחקנים, והיו צריכים להעלות את אבי כהן, כפי שאמר גם בוב פזלי, זה אולי לא רעיון מקורי שלי, אבל אני מסכים לו בכל לב. היה צריך להעלות את אבי כהן קדימה ולנצל יותר את הכישרון שלו בחלוקת כדורים. הם לא עשו את זאת, הם שיחקו בצורה שבלונית, כל הזמן ניסו לכפות דרך המרכז, שם הייתה להם נחיתות מספרית, הייתה להם עדיפות מספרית במרכז הסדר, אבל זה לא הספיק. לא מספיק לשלוט בכדור, לחלק אותו במרכז הסדר, צריך גם לנצל אותו ליד השער.
וזה מה שקרה. אני חושב שהניצחון בהחלט צודק בסופו של דבר, מפני שביתר אחרי התחלה ממש מזעזעת של 15 דקות התאוששו, כבשו שער מצוין, ומאז הם שיחקו את המשחק הנכון גם בהגנה וגם בהתקפה. בשיא המדינה עולה עכשיו לבמה יחד עם אנשי ההתאחדות לכדורגל כדי להעניק את הגביע והמדליות. קהל נכבד, טקס הענקת הגביעים והמדליות. כבוד נשיא המדינה מר יצחק נבון יעניק את גביע המדינה בכדורגל משנת 1979 לקפטן הקבוצה המנצחת דני מימן מביתר ירושלים. דני נוימן מחזיר עכשיו חוב, הפסד אליפות וזכייה בגביע. קהל נכבד, שחקנים אמיצים, אתם שניכם שיחקתם במלוא מרצחם. מכבי רצתה דאבל, היא נשארה בכל זאת אלופה. ביתר מקבלת את הגביע של המדינה, ביתר ירושלים. אני בטוח שמכבי תל אביב הייתה 15 פעם היה לה גביע המדינה. תיקחו את עצמכם בידיים, יותר נכון ברגליים, ותתקדמו הלאה. אני מתכבד למסור לדני נוימן את גביע המדינה לביתר ירושלים. בבקשה. שנת 1979, קבוצת ביתר ירושלים.